אהלן וסהלן, והפעם תנועת חמאס מכריזה על עצמה כזרוע של תנועת האחים המוסלמים. אך מי הם בכלל האחים המוסלמים? והאם בעצם מדובר בארגון טרור? תנועת האחים המוסלמים היא תנועת אסלאם פוליטי שהוקמה בשנת 1928 במצרים על ידי חסן אל-בנה. התנועה רואה באסלאם פתרון מלא וכולל לכל תחומי החיים ללא יוצא מן הכלל, ושואפת לבצע רפורמה מעמיקה בחברה על מנת להכיל בה את האסלאם ואת חוקיו. קיימים חילוקי דעות בדבר היחס לתנועת האחים המוסלמים בעולם. התנועה מצהירה באופן רשמי שהיא סולדת מאלימות, אך מנגד קיימים דיווחים רבים על מעורבותה בטרור ותמיכתה בו. ישנן מדינות המגדירות את התנועה כארגון טרור, לדוגמה רוסיה, מצרים, קנדה וסעודיה, אך מנגד ישנן מדינות כדוגמת ישראל וארצות הברית שנמנעות מהגדרה הזו. לתנועה יש תומכים רבים בכל רחבי העולם, וקבוצות פוליטיות המחזיקות באידיאולוגיה של התנועה זוכות לא אחת להישגים פוליטיים מרשימים. דוגמה בולטת לכך היא מוחמד מורסי, נציג התנועה, שזכה בשנת 2012 בבחירות נשיאות מצרים, וכיהן כנשיא עד שהודח בהפיכה צבאית בשנת 2013. אז תנועה פוליטית או ארגון טרור? תלוי את מי שואלים. נתראה בפעם הבאה.